מסכת בבא בתרא דף קנ"ו, אנחנו מתחילים היום סייעתא דשמיא בדף קנ"ו עמוד א', שמונה שורות מלמעלה. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן אמר שמואל, בודקים, הכוונה, בודקים את הילד ואת הילדה, לדעת אם יש להם סימנים, הכוונה שתי שערות לקידושין, הכוונה שבאים לקדש, לא מסתפקים בזה שהוא ב-13 שנים, ואימא 12 שנה, אלא צריכים לבדוק שיהיה לו שתי שערות וגם לה יהיה שתי שערות. אותו דבר גם כן לגירושין, והגמרא לכמן תסביר למה צריך להגיע לגירושין. אותו דבר גם כן לגבי חליצה, הרי אנחנו צריכים להסביר שהוא רוצה לחלוץ לה. אז אם הוא רוצה לחלוץ לה, הוא צריך להיות גב איש, והיא צריכה להיות גם כן אישה, וצריך להיות להם סימני, ולא מספיק שיהיה גיל. אותו דבר גם כן לגבי מיונים, שקטנה שהיא יתומה בחיי אבי, זאת אומרת, שאבא שלה נפטר. ואם האמא שלה הלכה וחיתנה אותה, היא יכולה למען, כל עוד שהיא קטנה. אבל אם היא גידלה שתי שערות, היא כבר לא יכולה למען. ממשיכה על הגמרא ואומרת, ולמכור בנכסי אביו עד שיהיה בן 20. הכוונה היא כזאת, היא יכולה למכור בנכסי אביו עד שהוא יהיה בן 20. הכוונה, גם אם יהיה קיבל שערות בגיל 13, לא מספיק עד שיגיע לגיל 20. שואלת הגמרא מיד, וכיוון דבדקנה לקידושין לגירושין, למה לי? זאת אומרת, מכיוון שכבר בדקת לגבי קידושין, למה אתה צריך לגירושין? פשיטה, הרי כבר בקידושין כבר היה לו את זה. אומרת הגמרא, לא נצריך אלא ליבום. הכוונה לגבי הגירושין, מדובר לגבי הגירושין שאחרי שהוא ייבם אותה, ואחרי זה רוצה לגרש אותה. אמרת הגמרא, למה דתן בין תשני ויום אחד שבא לי במתוקן אב ואינו נותן גט עד שיגדל? עד שיגדל, הכוונה היא כזאת, שהוא בין תשני ויום אחד הוא כבר יכול לבוא עליה. הוא בא עליה, הוא כבר קנה אותה, עכשיו הוא רוצה לתת גט, לתת גט עד שיהיה לו ב-13 שני ויום אחד וגם כשתי שערות. אמרת הגמרא לחליצה, מה הגמרא אומרת לחליצה? להפוקים את רבי יוסי, דה אמר, איש כתוב בפרשה, אבל אישה בן גדולה בן קטנה. הכוונה להפוקים ברבי יוסי, כי רבי יוסי אמר דווקא לגבי איש כתוב בפרשה שהוא צריך סימנים, אבל אישה יכולה להיות אפילו קטנה, כמה שמלן דמקשין אישה לאיש, זה לא כרבי יוסי, הכוונה היא שמקישים אישה לאיש, וכמו שאיש צריך להיות גדול, גם האישה צריכה להיות גדולה, ושתיהם צריכים להיות עם סימנים, וזה בא להפוקים את רבי יוסי. אומרת הגמרא ולמעונים, למה הבאנו למעונים? להפוקים את רבי יהודה, דאמר עד שירמה שחור, כמה שמלן, זה לא כרבי יהודה. הכוונה היא כזאת, רבי יהודה סובר, שלא מספיק שיש שתי שערות, אלא שצריך שירמה שחור, כמה שמלן, אנחנו לא סוברים כמו רבי יהודה, אלא מספיק שיש שתי שערות. אומרת הגמרא למכור בנכסי אביו עד שיהיה בן 20 שנה, להפוקים ממן. מי זה בא להפוק למכור בנכסי אביו שבן 20 שנה? אומרת הגמרא, להפוקים ממן דאמר בן 18, זה בא להפוקים ממן דאמר בן 18. אומרת הגמרא, אז יוצא לנו סך הכל את כל הדברים האלה, והלכתה תוך זמן כלפני זמן. הכוונה, בוא נתחיל ככה. דבר ראשון הלכה היא שתוך זמן כלפני הזמן. הכוונה היא שאם הגענו לגיל 20, אז בגיל 19 ויום אחד, זה כבר התחיל שנת ה-20, זה נקרא תוך הזמן, וזה נקרא כלפני הזמן, ועדיין לא הגיע הזמן. והלכתה כגידל בר מנשה, והלכה כמו גידל בר מנשה, שמה אמר גידל בר מנשה, שאמר ב-13 שנים אחד, שיודע במשא ומתן, הוא יכול למכור בנכסי אביו, אפילו מקרקעי, שלגמי מטלטלים, אפילו פרוטות יכולים גם כן למכור. אומרת הגמרא, והלכתה כמרזוטרה, הלכה כמרזוטרה, שהוא אמר שלעדות מטלטלים, הוא מעיד ב-13 שנה שלא יודע בתי משא ומתן, אבל לגבי עדות קרקע לא יכול, דהיינו שדווקא הוא יכול להעיד לגבי מטלטלים ולא לגבי קרקע. אומרת הגמרא, והלכתה כאמימר, שהוא אמר שמתנת ב-13 שנים שלא יודע בתי משא ומתן, זה נקרא מתנה. והלכתה כרב נחמן אמר שמואל בכולה, הכוונה היא כזאת בקידושין ובגירושין, בחליצה ובמיונים, שאנחנו לא סומכים השנים עד שבודקים את הסימונים. אומרת המשנה, מחלק נכסיו על פיו. הכוונה היא, מדובר כאן שבן אדם מחלק נכסיו על פיו, בעל פה. אבלעזר אומר אחד, ברים אחד מסוכן, נכסים שיש להם אחריות נקנים בכסף שטר וחזקה, שאין להם אחריות, אין נקנים אלא משיכה. בא אבלעזר ואומר, חביבי, מי שרוצה לחלק נכסיו על פיו, אם לא משנה ברים ומסוכן, נכסים שיש להם אחריות נקנים בכסף שטר וחזקה, דהיינו הכוונה קרקעות, ושאין להם אחריות, אין נקנים אלא משיכה. זאת אומרת שהוא סובר שאין דבר כזה שדברי שכם רק כתובים כסורים דמי. צריך לעשות קניין. אומרת הגמרא, אמרו לו מעשה באימן של בני רוחל, שהייתה חולה, ואמרה, תנו קבילתי לביתי, והיא ב-12 מנה, הוא מתה, וקימו את דבריה. אמרו לו, מעשה בבני רוחל, זה רוחל הכוונה שם אביהם, שהיא הייתה חולה, ואמרה, תינתן קבילתי. קבילתי זה הכוונה סוג של מתנה, שזה סוגר את הבגד, אבל זה היה עשוי ממשהו מאוד מאוד יקר, וזה היה ב-12 מנה, ומתה, וקימו את דבריה. אז אם כן, אתה רואה למכאן שקימו את דבריה, משמע מכאן שעצם הדיבור לבד מספיק. אמר להם, בני רוחל תגברם אימם. הכוונה היא כזאת, מה אתה מביא לראיה מבני רוחל? וזה מה שבעצם הגרסה כאן. אומרת הגמרא, אמר להם, אין מביאים ראיה מבני רוחל, כך אומר הרשב"ם. רשעים היו, והלוואי שתגברם אימם, כמו שגמרא לקמן תסביר, למה הוא חשב שהם רשעים, ולמה חכמים חשבו שהם צדיקים. אומרת הגמרא תניא, אמר להם רב אלעזר חכמים, מעשה במירוני אחד. עכשיו, אנחנו בעצם רואים שתי גרסאות.
איך להסביר את המשנה? תניה אומרת הגמרא, אמר רבי אליעזר לחכמים, ויש כאן גורסים רבי אלעזר, אבל בסדר. אמר רבי אליעזר לחכמים, מה זה במרוני אחד שהיה בירושלים, והיו לו מטלטלים הרבה, וביקשתי אתם במתנה. הכוונה היה איזה אחד מרוני, כנראה אחד במירון, משהו כזה, והיו לו הרבה מטלטלים הרבה, וביקשתי אתם במתנה. אמרו לו, אין להם תקנה שיקנה על גב קרקע. אומר לה, חביבי, אתה צריך לקנות את זה על גבי קרקע. מה כזה? הדבר הכי פשוט. הלך וקלקח בצלע אחד, סמוך לירושלים. הלך קנה חתיכת צלע. אתה צריך אפילו חתיכה קטנה. למה? כי לא צריך שהדברים יהיו על גבם. כעניין אגב, אפשר להיות גם זולה על גבם. ואמר, צפונו לפלוני ואימו מאה צאן ומאה חביות. הכוונה, צפון של הסלע הזה, אני מגנה את זה לפלוני, ואיתו ביחד מאה צאן ומאה חביות. ודרומו לפלוני ואימו מאה צאן ומאה חביות. ומת וקימו חמין דבריו. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שמת וקימו חמין דבריו בעצם הדיבור, אמרו לו, משם ראיה, מורוני בריא היה. אמרו לו, סליחה, מחילה מכבוד הרב, מה זה, משם ראיה? המורוני היה בריא היה בשעת מתנה, ואחר כך הוא מת, אז מה אתם רוצים? ולכן, אם הוא היה חולה, מספיק הדיבור לבד, אבל מכיוון שהוא היה בריא, אז הוא היה צריך לעשות קניין. אמר להם, בני רוכל תגברם אימם. שואלת הגמרא, מה הייתה מקלעת לו? למה הוא קילל אותם תגברם אימם? אומרת הגמרא, אמר רבי דמר שמואל, מקיימי קוצים בכרם היו. הם בעצם היו מקיימים קוצים בכרם. אומרת הגמרא, אז אם כן, יש כאן כרם, ויש כאן קוצים, אז זה תערובת. אומרת הגמרא, ורבי אליעזר לטעמה, רבי אליעזר הוא לטעמו. בעצם כאן הגרסה זה רבי אליעזר לטעמה. נתנן, המקיים קוצים בכרם, רבי אליעזר אומר קדש, וחכמים אומרים לא קדש, אלא דבר שכמותו מקיימים. הכוונה היא כזאת. בא רבי אליעזר ואומר קדש, הכוונה היא, הוא זה בעצם זה כלאיים, וזה קידש את הכרם. ומכיוון שככה, אז זה בעצם תרעובת, ומכיוון שככה, לכן הוא אמר, תגברם עימם. כי לשיטתי, הם עשו כאן כלאיים, הם עשו כאן תערובת בדבר. אומרת הגמרא, אבל חמים אומרים, לא קידש אלא דבר שכמו מקיימים בקרן. הכוונה, לימד רבנן, רק מקדש, רק דברים שכמו מקיימים בקרן. שואלת הגמרא, לימד רב לזר, בישלם הקרקום חזי. אלא קוצים למאי חזי. הוא לא שואלת, קורקום חזי. יש כאלה שלא גורסים את הבישלם הקורקום. אבל ברעיון, תגיד לי, מה הקצים שייכים? אומרת הגמרא, מה הייתה מדרה בלזר? אומרת הגמרא שכן בארוויה מקיימים קוצים בשדות לגמליהם. הכוונה בארוויה מקיימים קוצים לחיים. ולכן בא רבלזר רבי אלעזר ואומר שמכיוון שזה בארוויה זה חשוב, בכל העולם זה חשוב. ואני מדרבנן לא צריכים להסתכל על רוב העולם. אומרת הגמרא, אמר רב לוי קונים קניין משכי מרע אפילו בשבת, ולא לחוש לדברי רבי אלעזר, אלא שמא תטרף דעתו. הכוונה, בא רב לוי ואומר שקונים קניין משכי מרע אפילו בשבת. עכשיו, למה אפשר לקנות קניין משכי מרע אפילו בשבת ולא חושב ברב לזר, אלא שמא תטרף דעתו. עכשיו, אני במקרה כזה, מה שקונים, לא שצריך קניין כמו רב לזר, שהרי אנחנו לומדים כמו רבנן, כי דברי שכי מרע כתובי כוסרין דמי, אלא מכיוון שאם החולה באמת בדיבור יכול להקנות לך את זה, אבל אם החולה רוצה שתקנה, אז תקנה את זה אפילו בשבת. למה? כי יכול להיות שיגיד, לא, לא קנית את זה, זה לא תהיה מתנה, הוא באמת יכול גם בלי זה. אבל הוא בגלל שאם הוא רוצה שתקנה את זה, אתה חייב לקנות את זה הלאה. אומרת הגמרא, רב לזר אומר בשבת, דבריו קיימים פני שיכול לכתוב, אבל לא בכל. אני מדבר רב לזר, וזה נראה לי כמובן בגמרא, אמרתי זה במשנה הקודמת, זה לא נכון, זה המשנה הזאת. רב לזר אומר בשבת, דבריו קיימים פני שיכול לכתוב, אבל לא בכל. כמובן, אני מדבר רב לזר בשבת, אם הוא רוצה לחלק משהו, בשבת דבריו קיימים, כי לא יכול לעשות קניין, אבל בכל צריך לעשות קניין, כמו שאמרנו במשנה הקודמת. רבי שוע אומר בשבת, זה רבי אלעזר ממש. רבי שוע אומר בשבת אמרו קל וחומר בחול. הכוונה היא כזאת, בא רבי שוע ואומר בשבת אמרו שהוא לא צריך לעשות קניין, כל שכן בחול. אומרת הגמרא, למה כל שכן בחול? מסביר הזה הרשב"ם ואומר, זה בעצם כל הראוי לבילה אין בילה מעכבת בו. אז לגבי שבת זה לא ראוי לקניין בכל אופן, אתה התארת לו, בחול, הוא ראוי לקניין, אז אין בילה מעכבת בו, אז באמת הוא יכול, זאת אומרת, אפילו שהוא ראוי לבילה, ולא בללת אותו כביכול, אתה יכול לעשות קניין ולא עשית קניין, גם בזה אנחנו אומרים שזה מותר. אומרת הגמרא, כי היוצא בו זכין לקטן ואין זכין לגדול דבר רב לזר. אותו דבר גם כן, עלי בדי רב לזר, אתה יכול לזכות לקטן ואתה לא יכול לזכות לגדול דבר רב לזר. זאת אומרת, גדול, אתה צריך, הוא צריך לזכות את זה לעצמו. למה מה מיוחד? כי לגבי קטן אין לו יד לזכות לעצמו, ולכן מומון שנוקים לו, תקנו ראשי אחד זוכר ומקבל את צורכו. ולא זכין גדול, למה? כי הגדול יכול לזכות לעצמו. מישהו אומר, לקטן אמרו קל וחומר לגדול. בא רבי יהושע והוא אומר, נכון, לקטן אמרו שזכים לשלום בפניו, וכל שכן לגדול שיש לקבל לזכות ושולי, כמו שאנחנו אמרנו, שזכין לאדם שלא בפניו. שואלת אומרת הגמרא, מתניתין נמי רבי יהודה. זאת אומרת, המשנה שלנו, שהביא מחלוקת בין רבי אליעזר לבין רבי יהושע, זה באמת עולה, אני בדי רבי יהודה.
אומרת, מתניתי מעני, רבי יהודה, כמו מי הולך את המשנה, כמו רבי יהודה, מצוין. נתן, הגמרא אומרת, רבי מאיר אומר, עכשיו רבי מאיר מסביר את המחלוקת של רבי אלעזר ורבי ישוע בצורה קצת אחרת, וזה לא כמו המשנה שלנו. והגמרא אומרת ככה, רבי מאיר אומר, רבי אלעזר אומר בכל דבריו קיימים, מפני שיכול לכתוב, ולא בשבת, דיינו. אני בדי רבי מאיר, בכל דבריו קיימים, למה? כי יכול לכתוב, ולכן אז דבריו קיימים גם כן ככה, אבל לא בשבת, בשבת לא יכול. ולמה? מכיוון שבשבת כל האור לבילה, בליה מעכבת בו. רבי ישוע אומר, בכל אמרו וקל וחומר לשבת. הכוונה, אני מדי רבי ישוע, בכל אמרו וקל וחומר לשבת. מכיוון שהוא לא יכול לכתוב, אז עשו לו תקנה לתקנת דברה באמירה באלמה כדי שלא תתערב דעתו. קל וחומר, גם כן לגבי שבת, שגם כן אותו דבר. כי יוצא בזה זכין לגדול וזכין לקטן, דיבר רב לזר. אני מדי רב לזר אפשר לזכות לגדול ואי אפשר לזכות לקטן. אומרת הגמרא, למה? כי גדול יכול לזכות לעצמו, אבל קטן לא יכול לזכות לעצמו. רבי ישוע אומר, בגדול אמרו, וקל וחומר לגבי קטן, לגבי גדול שיכול לזכות לעצמו, כל שכן לגבי קטן, שגם כן הוא לא יכול לזכות לעצמו, ולכן אתה יכול לזכות לו את זה. רבי יהודה אומר, עד כאן זה דברי רבי מאיר, רבי יהודה אומר, רבי אלעזר אומר, בשבת דבריו קיים מפני שאינו יכול לכתוב, אבל לא בכל. זאת אומרת, אליבא דה רבי אלעזר אומר בשבת דבריו קיימים, כי הוא לא יכול לכתוב, אבל לא בכל. זה כמו המשנה שלנו, שבשבת דבריו קיימים, אבל בכל לא. רבי ישוע אומר, בשבת אמרו קל וחומר בכל. לגבי שבת אמרו קל וחומר בכל. למה? כמה מיוחד בכל? כמו שאנחנו אמרנו, כל הראוי לבילה, אין בילה מעכבת בו, מכיוון שזה ראוי לבלו לעשות קניין, אז גם בלי קניין זה בסדר. אומרת הגמרא, כי יוצא בו זכין לקטן וזכין לגדול, דברי הבלזר. אליבא דה רבי אלעזר זכין לקטן ולא לגדול. רבי ישוע אומר, לקטן אמרו קל וחומר לגדול. זאת אומרת שמה שהתירו, התירו דווקא לקטן. ואם לקטן התירו קל וחומר של הגדול, שגם כן שיכול לזכות לעצמו, אז גם כן אתה יכול לזכות לו גם כן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בואו נראה את ההלכה. בימים שמוציאים בהם שני ספרי תורה, ומניין הקוראים נשלם בספר התורה הראשון. כגון בשבת ראש חודש, שמוציאים שני ספרי תורה, בראשון מעלים שבעה קוראים, וקוראים לפניהם בפרשת השבוע, בשני עולה המפטיר וקורא לפניו בקורבנות חובת היום. וכן ביום טוב שמוציאים שני ספרים, בראשון מעלים חמישה קרואים וקוראים לפניהם מעניינו של יום, ובשני עולה המפטיר וקוראים לפניו בקורבנות חובת היום. זאת אומרת, יש לנו ימים שמוצאים שתי ספרי תורה. אז אנחנו משלימים את המניין של הקוראים על ידי זה, שבראשון אתה מעלה כשבעה אנשים, וקורא את פרשת שבוע, בשני המפטיר קורא את קורבנות חובת היום. אותו דבר גם כן לגבי יום טוב. אז בעניין אומר הקדיש, לאחר קריאה בימים אלו, יש מנהגים חלוקים. ובזה אומר ככה. מנהג הבית יוסף כתב שהמנהג בני ספרד שבאופנים האלו לומר קדיש שני פעמים, פעם אחד לאחר השלמת מניין הקוראים בספר תורה הראשון, ופעם שנייה אחר שמפטיר קורא את פסוקי קורבנות חובת היום בספר תורה השני. זאת אומרת, לפי הספרדים, אתה עושה שתי קדישים, גם קדיש אחרי ספר תורה הראשון, וגם קדיש אחרי ספר תורה השני. אבל הרמ"א כותב שאומרים את הקדיש רק פעם אחד לאחר שמזמין את הקריאה בספר תורה הראשון, לפי הרמ"א רק אחרי ספר תורה הראשון, שאז השלימו את מניין הקוראים שצריכים לקרוא באותו היום. אולם קריאת פסוקי ההפטרה בספר תורה השני, אין אומרים קדיש. וכפי שנוהגים בכל שבת, שאומרים קדיש בין שאר הקוראים לקריאת המפטיר ולאחר המפטיר, אין אומרים שוב קדיש. זאת אומרת, אני בדשיטת הרמ"א על הספר תורה השני, זה כמו כל מפטיר רגיל שלא אומרים קדיש. קודם שאומרים את הקדיש, מניחים את ספר תורה השני על התיבה, כדי שאמירת הקדיש תהיה שני ספרי תורה. זאת אומרת, לפני שאומרים את הקדיש, מניחים את שתי הספר תורה, ואז אמירת הקדיש תהיה שני הספרים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.